הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. טוב, אז ככה, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם. באמת תודה רבה שאתם כאן. יש פה אנשים שאני מה זה מופתע לראות אותם. יש פה אנשים שהרבה זמן לא ראיתי אותם. יש פה אנשים שכיף לראות אותם, שאני מתרגש לראות אותם. ואני אפילו לא יודע מה שהכנתי, אפילו לא יודע מה אני באמת רוצה בסופו של דבר להגיד, אבל אני, איך אמרתי? הקדוש ברוך הוא, תוציא ממני כמו תמיד. מה שאתה רוצה שאני אגיד, תוציא ממני. אז קודם כל בעזרת השם, שתמיד תמיד תמיד נעשה ונצליח, ושתמיד נהיה ביחד. משאלת ליבי שתמיד אלה שהיו איתי, נמצאים איתי, תמיד יהיו איתי. אני תמיד אוהב ותמיד מנסה להשאיר ולהישאר נאמן לכולם, להיות עם כולם, ואני תמיד רוצה את כולם איתי. יש אנשים טובים סביבי, ובאמת באמת באמת שאלו אותי החבר'ה שלי לקראת היום הזה, מה אתה רוצה שנעשה? אז אמרתי להם, תראו, שלושה דברים אומרת התורה צריך אדם לעשות ביום ההולדת שלו. אחד, זה להודות ולהתוודות. כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא שהגענו ליום הזה? כמה צריך לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד, אבא, תודה שהגעתי ליום הזה. זה לא סתם עוד יום. היום החזק ביותר של האדם זה יום הולדתו. מאיפה לומדים את זה? מהיום של הצדיקים הגדולים שבהם הם נפטרו ביום שהם נולדו. או בכלל, יום היוולדו של האדם. יש עד היום חסידויות כמו בברסלב ובחבד שחוגגים את הולדת אותו הרבי שלהם. למה? זה יום גדול בעולם. אני, לפני 40 שנה שנולדתי, לא חלמתי שאני יושב פה היום. אבל לפחות שאני יושב כאן, אני רוצה לקיים כמה דברים שנכתבו על מי שחוגג יום הולדת במיוחד, שהגיע לגיל 40. 40 זה החלפת קידומת, לא סתם קידומת, זה תובנות אחרות, זה משהו אחר. ב-40 שנה חזר רבי עקיבא בתשובה, יש עניין שלם של שלמה מלך ב-40, לא השיעור שלנו. אבל יש שלושה דברים שאדם צריך לעשות. זה להודות, ולהתוודות. אז היום אני קצת אשתדל להודות ולהתוודות בכמה דברים שאולי חלקכם ידעו או לא ידעו. דבר שני, צריך באותו יום, אומרת התורה, צריך האדם לעמוד מול קונו, לעמוד מול הקדוש ברוך הוא, ולהסיק מסקנות ותובנות מהחיים. טוב, מה למדתי עד היום? ואיך משנים כדי שמהיום נעשה עד שנה הבאה, או לא יודע עוד כמה נשאר, נעשה טוב בחיים ונשיג את הטוב ביותר, את התכלית. והדבר השלישי זה באמת, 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 זה להתפלל ולבקש. כן, מותר לבקש ביום הזה. מותר וצריך להתפלל ולבקש ביום הזה. וזו בעצם המענה הכי גדולה של היום הזה. שאדם מודה, מתוודה, מסיק מסקנות, תובנות, עומד מול הקדוש ברוך הוא, מתפלל ומבקש ממנו. אז אני אשתדל לעשות את זה לפי הסדר שככה, ככה מובא בספרים הקדושים. באמת רוצה להגיד לכם ששאלו אותי מה אני רוצה ביום הזה? מה אני הכי הייתי רוצה? אז אמרתי כלום. אני נראה כזה שיש לי, אני מאוד ביישן, ואני מאוד לא, מעמד כזה הוא אני לא, אני יכול לבוא, בשיעור אני בא ואני לא רואה בעיניים כלום, כן, מי זה בנט, אני שורפת, אני לא רואה, כאילו, אימך שאימם וזה והכל, אבל כזה מה שקשור, אני מאוד מתבייש, אני לא אוהב את זה.
אני לא אוהב אירועים כאלה, אני לא, לא אוהב את זה, אני לא אוהב. מודה, אני, תנו לי לעשות ככה עם ה... לא אוהב את זה, מתבייש. טוב, טוב, מה אתה רוצה בכל זאת? אתה אומר, טובים כבר עושים, רוצים שמח אותי? בוא נעשה שיעור תורה. אני אכין שיעור שמדבר אליי, מדבר עליי, מדבר בשבילי. טוב, מה עוד? לא, יהיה עוד מה, בטוח שיהיה. טוב, מה עוד? שיהיו אנשים שאוהבים אותי. לא שאומרים לי אני אוהב אותך, שבאמת אוהבים אותי, אבל שגם אני אוהב אותם. אני אוהב אותם, אני אוהב את כולם. אבל יש אנשים שאני באמת אוהב, ממש אוהב. אני אוהב את כולם. יש אנשים שמגיע להם שאני אוהב אותם. טוב. טוב, מה עוד? מה אתם רוצים? מה חייבים לעשות איזה סעודה? אמרתי, בתנאי שכמו שאני רגיל, שעושים סעודה, אני עושה את המנגל ואני מגיש. מי שמכיר אותי יודע, רוב הפעמים שאצלי הבית, אם לא משכנעים אותי הפוך, אני אוהב למנגל ולהרגיש. זה הכבוד שלי. ככה חונכתי בבית שלי. חונכתי שלא משנה מי אתה תהיה. אם יעקב לא נמצא. חונכתי. אתה תדע להארח כמו שצריך. אין דבר כזה, אתה תישב ויגיש לך בבית שלך. וככה אני נוהג עם הכובע, אולי בלי כובע למנגל, אבל עם הכובע הזה והזקן והז'קט, אני נוהג תמיד, תמיד, תמיד. הז'קט אדידס השחור, יעקב, כן, יעקב, כן. אם יש מישהו בעולם שעשה לי פדיחות, זה רק אתה. אז אמרו לי, טוב, הפעם לא, הפעם אתה יושב, וכל מה שאתה רוצה יהיה. אז באמת, באמת, השתבח שמולד, אני רואה אנשים שאני אוהב אותם, אני יודע שאנשים פה אוהבים אותי, ואני רוצה ככה להתחיל. אז ככה נתחיל להודות. קודם כל, אני מודה לכם שאתם כאן. זה משמח אותי שאתם כאן. יש לי שמחה בלב שאני... יש אנשים בעולם שאכפת להם ממני, אוהבים אותי, פינו את היומן שלהם בשבילי. אנשים שאני יודע שלא פשוט להוציא אותם מהבית או מעיסוקים שלהם, והם נמצאים כאן. אני מעריך את זה מאוד מאוד מאוד. אז קודם כל, שטרחתם בשבילי, שבאתם לשמוח איתי ולשמח אותי, זה לא מובן מאליו בחיים שלי. אני... אחרי 40 שנה, אם יש משהו שממש למדתי על בשרי, זה ששום דבר טוב שעושים לי, שום דבר טוב שקורה איתי, שום דבר טוב שקורה בחיים שלי, לא מובן מאליו. במיוחד, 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 בדור הזה, במיוחד בזמן המגעיל הזה, במיוחד עם הדור הכפוי טובה הזה, במיוחד עם כל מה שקורה כאן בעולם, שאנשים לא יודעים להחזיר טובה תחת טובה, לא יודעים להודות, חושבים שהכל מובן מאליו. אני רוצה להגיד לכם מהחיים שלי, לקבל טוב לא מובן מאליו בחיים. וזה שאתם כאן זה טוב, ואני מודה לכם, ולא מובן בכלל מאליו. אני גם רוצה להודות לאלה שאני יודע, לפני שנכנסתי, הודיעו לי מי לא הגיע שהיה צריך להגיע, אז אני גם להם רוצה להגיד תודה, שרצו להגיע, רצו להגיע ולא יכלו להגיע, גם להם אני מודה, השתבח שמולד. אני רוצה להודות לכל מי שארגן את היום הזה, את הערב הזה, את השיעור הזה, את הסעודה הזו, את כל ההכנות, את כל הערב הזה, שאני לא מאמין אפילו ברמה הזאת, אני ברמה הזאת מאמין בחיים שלי, שאני לא מאמין שעם כל מה שחוויתי וראיתי בחיים, יש עדיין אנשים שאכפת להם כל כך ממני. עד כדי כך, אני כל כך הרבה אכזבות ראיתי, וכל כך הרבה יכזבו אותי, שאני רואה פה עשרות אנשים שנמצאים כאן איתי, שזה לא מובן מאליו בחיים שלי. עד כדי כך. אמיתי. אז אני מודה לכם. ואני גם רוצה להתוודות, כמו שאמרתי בהתחלה, שצריך להודות ולהתוודות. אז אני באמת, באמת רוצה שתדעו, אני מתבייש ברגעים כאלה. אני מאוד מאוד מתבייש. אני לא אוהב את ה... אין לי בעיה שיבואו לשמוע שיעור תורה שלי, אין לי בעיה. אבל לבוא למעני, בשבילי, לחגוג לי, ואני... אני תמיד אומר בשיעורים שלי, האנשים באו בגלל שזו תורה. בגלל המזמין שביקש שתגיעו, לא בשבילי. אם זה בשבילי, אני מתבייש. אני באמת מודה לכם. אני באמת אומר לכם, אני באמת מודה לכם. שאלו אותי הרבה שאלות, ככה לפני וכל מיני,
אז הייתה שאלה שאלו אותי. טוב, מתבייש, לא, איפה אתה מרגיש הכי שייך? מה, איפה היית רוצה? איפה אתה מרגיש שייכות? אז אני מרגיש שייכות ב... מי שמכיר אותי יודע, אם יש מקום שאני מרגיש שייך, זה הבית שלי. הילדים שלי, המשפחה שלי. ואם יש עוד מקום שאני מרגיש שייך, זה הבית כנסת. זה השיעורי תורה. זה הכיסא שאני יושב עליו עכשיו ודורש מול אנשים, כי אחרי שאני יוצא משיעורים, אחרי שאני מסיים שיעור, אז אני שומע את הקהל שפוגש אותי. ואני שומע את התובנות שלהם מהשיעור שדרשתי, כי השיעורים שלי הם מלאים, ברוך השם, במוסר, הרבה מוסר, ערכים, יהדות, אהבת השם, חסד, חינוך הילדים, קיום המצוות, אהבת התורה, ערך לימוד התורה, מידות טובות, להינצל ממידות רעות, דרך ארץ, כבוד לזולת, אמונה וביטחון, סיפורים, סיפורי צדיקים, סיפורים מהחיים, במיוחד תובנות מהחיים. אני, איך אני אומר בשיעורים שלי? השיעורים שלי זה אני פולט את מה שאני בולע. מה שכל היום האוזן שלי שמע, אני בא וזורק החוצה, כי אני יודע אם הוא עבר והוא עבר, כנראה שעוד הרבה עברו את זה ועוברים את זה. אז היום פה שאני אומר שאני רוצה להתוודות, אני רוצה להתוודות בפניכם, משהו שאף אחד לא יודע. משהו שאף אחד ממכם פה לא חלם שאני אי פעם אעז להגיד בפה שלי. וזו הזדמנות מדהימה לגלות לכם למה אני באמת דווקא ביום הזה קצת מתרגש. איפשהו בתוך תוכי לא האמנתי שאני אגיע ליום הזה. הייתי בן 24. ואולי פה יבינו היום למה אני יוצא נגד כל המיסטיקנים, הרבנים, החרטות, השקרנים, כל האיכסה. למה אני בז להם, לאלה שנראים צדיקים ופותחים להם דלתות ועושים מהם בבות והם חרטות והם מיץ של ההשפע של הדור הזה. אז היום פעם ראשונה אני אגלה לכם איזה סוד קטן שאני לא חושב שמישהו יודע אותו חוץ מאולי בן אדם אחד, שתיים, ואף אחד לא יודע אותו. נראה לי שגם הם לא... הייתי בן 24 ועברתי איזשהו קושי בחיים. כל החיים זה קשיים וניסיונות, ואתה חילוני. אז לקחו אותי לאיזה מישהי שפותחת ורואה. והיא פתחה וראתה ואמרה לי שאתה לא תגיע לגיל 40. אמרתי לה, מה? אמרה לי, כן. המילים שלה היו, הלב הטוב שלך לא ישרוד את זה. אתה תמות עד גיל 40, נדום לב. סליחה שאני אומרת לך, זו האמת, זה מה שאני רואה. כן, לא יודע אם היא חיה עדיין. אני פה היום בגיל 40, לא יודע אם היא קיימת. טוב, הייתי קצת בלחץ. הלכתי לאנשים טובים שאמרו לי, אל תתייחס, שטויות וזה. ואז יש לי פה איש שגדל איתי, שלומי ראובן. הוא לא יודע את זה. הוא לא חלם שאני אגיד את זה, הוא לא יודע את זה. שלומי ראובן לקח אותי לשכונת התקווה. בשכונת התקווה שלומי תפס מאיזה מישהו שהוא רואה בנסתרות ואמר לי, בוא, אתה חייב לבוא אליו. וואלה, והלכתי. עכשיו, הוא הכלב הזה, הרב הזה, מנתיבות, שאני קורא לו כלב, למה? אני נכנסתי אליו, היה לו קערה של מלא כסף, זה מביא מהבית, זה כדי רמוז לשים גם. ואז אני בא אליו, אז הוא, אתה יודע, אדם חילוני, הוא חילוני גמור, מה זה? זה לא עוד חילוני, זה חילוני, במלוא מובן המילה, חולני. אין שום הזיקה היחידה שהיה לדת, כביכול זה חוט אדום שזה לא מהדת בכלל. ומזוזה, שזהו, לשים איזו קביעת מזוזה, זה היה בשבילי קודש קודש, זהו, חוץ מזה. אין לי מושג מה זה שבת, חייתי לעשות מנגל בשבת, בערב שבת זה מצווה. ואני נכנס לכלב התמי הזה מנתיבות, ממשפחת הכלבים מנתיבות, שהם כולם רואים. והוא אומר לי ככה וככה וככה, ועכשיו... היום בדיעבד שנסתכל על זה, כל חילוני עושה את זה. אז כאילו, ואני תפסתי, איך הוא יודע?
ואז הוא אומר לי, אתה רוצה לשאול אותי שאלה? אמרתי לו, כן, לפני איזה שנה מישהי אמרה לי שאני לא אגיע לגיל 40. מה אמר לי? יש אמת בדבריה. אימאלה, אמרתי לשלום באותו יום, אני לא בא יותר למקום, אל תביא אותי לשם, זה... אבל שלום יד, אני לא יודע למה קיללתי אותו. וקיללתי אותו כללות שאני לא מצטער עליהן. אבל... זהו, היה לי בראש מיסטיקנית, רב קדוש, או קדוש, לא ידעתי. וככה... ככה השתבח שמו לעד, איפה שהוא האמנתי בזה. הילדים שלי פה, הייתי טס לחול, אז הייתי תמיד אומר לו, תקשיבו, זה יש לי ככה, זה עזרתי להור ככה, זה ככה. האלה שלי מסכן, כל פטיסה לחול הייתי אומר לו, שמע, רק שתדע שאני חייב להור ככה, אם יקרה משהו שככה. והוא ילד מסכן, ילד קטן, אני משאיר לו צבעה, ומשאיר לו כאילו, כל הזה, לא, לא, תבינו. עד איזה רמה הכוח של התרומה גדול שאתמול, רגע לפני גיל 40, שעות ספורות לפני גיל 40, אני יוצא משיעור תורה בנהריה, אני יורד למטה, אומרים לי, עצור, מה קרה? יש מטען חבלה. לא עבר 4 שניות, בום! אם לא היו עוצרים אותי, אני ליד הרכב. ופיצוץ בנהריה מטורף היה. שתבינו כמה הכוח של הסית רחה כזה גדול עד שאתה יכול להאמין שאתה לא תגיע לגיל 40 בגלל שאמרו לך אותו. אבל יש גם רבנים טובים בדור שלנו, ברוך השם. והם בודדים אמנם. אנשי אמת שהם בודדים, אחדים, אבל יש אותם. ואני זכיתי גם ללמוד מהם, גם ללמוד אצלהם, וגם להאמין להם שאם אני אעשה תשובה שלמה, מה שהייתי רחוק מזה. לא ידעתי אפילו מה המושג של לעשות תשובה. אם אני אחזור בתשובה שלמה ואני אעשה תשובה, אז לא יקרה לי כלום. האמת נעלם לי מה שהם אמרו לי, אבל המשכתי להיות שם וללמוד שם, וככה גם עשיתי לאומן, חזרתי בתשובה, וכל מה שעברתי ועברתי, ואז באמת חזרתי בתשובה. אז זה המקום גם להודות לרב שלמדתי ממנו ואצלו בכל הלילה בפרדס חנה, לרב שלמדתי אצלו ואיתו בבני ברק בשעות הבוקר המוקדמות אמונה וביטחון ורב שלמדתי אצלו בחדרה בצערי היום מוסר ודרך ארץ וככה ברוך השם לקחתי את כל מה שלמדתי כל השנים מזה ומזה ואחרי 5 שנים של תשובה יצאתי לדרך עם משהו שאני הולך להביא משהו שהוא חדש ישן זאת אומרת אני הולך בדרך של אבותינו משתדל אבל בדור שלנו, ולא מפחד להגיד את האמת, לא על רבנים, ולא על מיסטיקנים, ולא על מי שבא לי לדבר, כי חוויתי כל כך הרבה. שתבינו, בתור אדם חילוני, הייתי קבלן בניין, היה לי... אני בגיל 24 בניתי בית במיליונים באולגה. זה היה כאילו, כל הרכבים שלי מגיל קטן, מי שזוכר אותי, היה רק גרמנים, רק של גרמנים. הכל של גרמנים, של הגרמנים האלה. ו... הייתי בא לרבנים, במקום להגיד, תשמע, אתה לא עושה בסדר, אתה זה וזה וזה, אם תתרום, הכל יהיה בסדר. ככה, שנים. סחטו אותי ברמה מטורפת, ואתם לא שאתם לא רוצים לשמוע איזה שמות, שיש אנשים שמחזיקים מהם, ואני ראיתי את היחסה שלהם שהייתי אצלהם. שביום שהייתי צריך מהם איזה משהו, הם לא היו שם בשבילי. לכן גם בשיעור אני אומר, אם יש מישהו שיש שם בשבילך תמיד, זה לא הרב שלך, זה אבא שלך. ומי שחווה קצת בחיים, יודע שזה נכון בחיים. אז קודם כל, אני עומד פה מולכם היום בגיל 40, משתבח שמו לעד. לא הלכתי לשום מקום. אולי היו כמה כאלה שרצו שאני אעלם בדרך, אבל לא, זה לא קרה, משתבח שמו לעד, אני פה. ואני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא ככה, משתבח שמו לעד, תודה על היום הזה, שהגענו ליום הזה. שאנחנו חיים וקיימים ועומדים פה ונושמים ודורשים ומצליחים לעשות ולחזק הרבה בישראל בזכותכם שיושבים כאן ועוזרים, תומכים ומסייעים לי להגדיל תורה ולהדיר. אז באמת, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ממני. השתבח שמו לעד. אחד הדברים שלמדתי בחיים
אחרי שעודתי והתוודתי, אחת התובנות והמסקנות שהגעתי בחיים האלה, זה אל תזכיר שמות. כי לפעמים אתה מזכיר 2-3, ואחד שכחת, הוא נפגע, הוא לא בא יותר. לפעמים אתה אומר שם של מישהו, ומישהו שלא ראית אותו, הוא לא שמע את הכל. אז היום אני רוצה להגיד תודה, בלי להזכיר שמות פרטיים ושל אף אחד. כי כל אחד פה יודע כמה אני אוהב אותו ומה השיח בינינו ומה היחסים בינינו. אז אני אתחיל ואני אעשה את זה בקצרה. אני רוצה קודם כל ככה להודות ולאחל לאלה שבאתי מהם, שהיום הם לא כאן, ההורים שלי הם בגרוזיה בטיפול שיניים של אמא שלי שסבלה מאוד מדלקת בשיניים ויצאה לטיפול דחוף. אז אני רוצה להודות ולאחל, אני רוצה להודות להורים שלי. ואני רוצה להגיד לכם שאני מאחל לכל ילד כאן חום ואהבה כמו שקיבלתי מאמא שלי. אני רוצה לאחל לכל ילד פה שהלוואי ויקבל חום, אהבה, כמו שאני קיבלתי מאמא שלי. ואני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם בבית מי שיפרנס אתכם וידאג לכם וייתן לכם הגנה ותמיכה מול כל העולם, כמו שאני קיבלתי מאבא שלי. הלוואי שהאבות שלכם, ואנחנו בתור אבות נהיה כאלה, שאבא שלי, אם היה מישהו פוגע בי, או עז לפגוע בי, דוד, דודה, אפילו אבא ואמא שלו, סבא וסבתא שלי, אם העזו פעם לפגוע, לנסות לפגוע, אבא שלי לא נשאר חייב לאף אחד. ואתם יודעים מה, לפעמים גם היה נחמד שפגעו בי, כדי לראות כמה אבא שלי אוהב אותי והגן עליי. כי אבא שלי לא אמר לי במילים אוהב אותך. אבל במעשים, אם הייתי צריך הגנה ושמירה, אני מאחל לכם הגנה ושמירה כמו של אבא שלי. אני מאחל להורים שלי הרבה הרבה אושר ובריאות ואריכות ימים, בעיקר אחרי שעשו חיסונים. אני מודה לאישה שלי שהכל מהכל, ובעיקר על זה שהיא בקושי רואה אותי ושותקת, שמבינה אותי, מכילה אותי, ומבינה שאצלי התורה שלי, הזיכוי הרבים שלי, האהבה ללמוד, האהבה ללמד, שהיא תומכת בזה. כי היא יודעת שזו בעצם, זה הסם של החיים שלי, זה התורה. וזו התרופה של החיים שלי, לנשמה ולנפש שלי. תבינו, אני יכול לבוא אדם חולה. אתמול באתי בנערי, הייתי עם דלקת באוזן. התחלתי את הדרשה, נשכחה הדלקת. היה את הפיצוץ, עברה הדלקת. באמת, אני לא צוחק. אין דלקת באוזן. וזה בזכות התורה שאני כל כך אוהב. ואני מת על התורה הזו. אני מטורף על התורה הזו. ואם מישהו יש פעם לגעת בה, אתם מכירים את השיעורים שלי. עם אח שימו. אני מודה לילדים שלי המדהימים שאני מטורף עליהם. הילדים הכי מתוקים, הכי אהובים, הכי מוסריים. איך אמרתי להם? לא מעניין אותי שחור לבן, לא מעניין אותי באיזה ישיבה, לא מעניין אותי כלום. מעניין אותי שאתם תהיו בעלי מוסר, ערכים ודרך ארץ. שאתם תהיו לפני כיפה וזקן בני אדם. שאתם תורידו ראש, אתם רואים בני אדם. שהחינוך שקיבלנו בבית, הוא יושרש בכם. אחרי זה הכיפה והתפילה והכל יבוא. אבל קודם כל, תהיו בני אדם. קודם כל, לעזור לי בני אדם. ליאור הבן שלי כפרה עליו. איפה הקושקושון שלי? כואב לי, כן, הוא גם עם כאבי אוזן. אז, כן, אז הוא הקליט לי הודעה, אני לא רוצה להשמיע לכם עכשיו, לא לבייש אותו. אבל הוא אומר לי, אבא, אתם לא מאמינים. הייתה איזו אישה זקנה, עזרתי לה, עשיתי זה, זה, וזה, וזה, וזה. ובסוף אמר לי, אבא, אני הולך בדרך שלכם. אני רוצה להיות כמוכם. וזה היה בשבילי גאווה גדולה. שאני שואל את ליד, אני שואל את ליד שלי, כפר עליו, ליד, על מי אתה ככה? אז הוא אומר לי ככה, אבא, אתם וליאור, אני סומך עליכם, אני לא זה. יש לי ילדים, הבנות שלי, כן, אני אמרתי שאני לא אגיד שמות, לא... אבל
יש לי ילדים שאני מכור אליהם, מאוהב בהם. וזה המקום גם להרקוץ את מי שצריך, לאלה שקוראים לי אובססיבי. אז אני אובססיבי. ואלה שעוקצים אותי שאני אובססיבי מדי לילדים שלי, אני גאה באובססיה שלי. יש אובססיבים שאוי ואבוי להם, ואני אובססיבי גאה. אז אני שמח בזה, ואני מאחל לכם גם, בן פורת יוסף, להיות אובססיבי לילדים שלכם, פתוח עם הילדים שלכם, וכך אני מאחל לעצמי להמשיך להיות פתוח איתם, חבר איתם, ואני מודה להשם שזכיתי בהם, והם זכו לא פחות, שבמיוחד בדור שלנו, בתקופה הרעה הזו, שאבא הוא לא אבא, ואמא היא לא אמא, הילדים שלי זכו שיש להם הורים אוהבים, במיוחד יש להם אמא הכי טובה בעולם, שאוהבת אותם, מוסרת נפש עליהם, והם צריכים לנשק לה את הידיים ואת הרגליים, ולהודות לה על כל יום שהיא קיימת. כי היום אמא טובה, אבא טוב, זה לא מובן מאליו. ואוי לילדים ששוכחים להודות להורים שלהם. במיוחד, ואני באמת לא שמקטין את עצמי, במיוחד לאמא כמו של הילדים שלי. אז אני מאחל לי, לילדים שלי, למשפחה שלי, שנמשיך להיות משפחה אוהבת, תומכת, ואני מאחל לי ולילדים שלי באופן אישי, כן, שתמיד נעמוד בהסכם בינינו. ויש בינינו הסכם אחד. אני לא... אני אומר, יש בינינו הסכם אחד. אני לא מאכזב אתכם, ואתם לא, ואתם לא מאכזבים אותי. אני אומר להם תמיד, עושים מהלכים ביחד. לא טוב, לא עושים. לא מסכים שנעשה, לא נעשה. אני לא עושה מהלך בלעדיכם. אתם לא עושים מהלך בלעדיי. סכם, מגיל קטן. לא יודע, עד היום בני 18-17 הם עומדים בזה. למה? אני לא רוצה לצער אתכם, אבל בתנאי, אל תצערו אותי. נשבע לכם, אני אעשה מהלך, גם אני יודע אני צודק. לא עושה, אם לא בא לכם עליו. אם לא תסכימו איתי, לא עושה. זה התנאי. אבל גם אחר אתם שתרצו לעשות, אם לא מסכים, אל תעשו. סבבה. בינתיים הם עומדים בזה, בעזרת השם. בעזרת השם. אני רוצה להודות ללחם, לחמה שלי היקרים, לגיסות, לגיסים שלי, על הכל מהכל. אני רוצה להודות לאחים שלי, שעכשיו הכי ככה, ברוך השם, הקטן, קטן גדול, דורש עכשיו דרשה, אז הוא לא כאן, ולאחי סבי, שכן נמצא כאן, אז אני רוצה להגיד תודה על הכל, שברגעים הכי חשובים בחיים היו איתי. אם יש לי משהו לאחל, זה שלא ניפרד לעולם בעזרת השם. זה המקום להודות לנשים בחיים שלי, שכל כך אוהבות אותי, והן כמו אמהות בשבילי, ואני אוהב אותן, לא יודע כמה הן אוהבות אותי, אני אוהב אותן, וזה דודה, לודה, אחות של אבא שלי, אני רוצה לאחל לה מכאן, לודה בת תילו, ומרינה בת פורים, שהן כמו האמהות שלי, ומכאן אני רוצה לאחל להם רפואה שלמה, אריכות ימים, ושמחה גדולה, אמן ואמן. לבני דודים שלי, לאחיינים, לאחייניות שלי, אני רוצה להודות גם למי שלא איתנו, והיה חלק ממני שנים, ואהבתי אותו מאוד מאוד מאוד, והארגון הזה כולו מוקדש לעילוי נשמתם של אלה שהיו חלק מהחיים שלי וכבר אינם. אז אני רק אזכיר את שמם, ישראל שוויגמן בן מרים, אברהם נועם בן אנו, אברהם נועם בן אנו בן רחל, ולסבא וסבתא שלי בארצות הברית שכבר אינם, ולסבא וסבתא שלי, שהם היו החלק הגדול בחיים שלי. לצערי, לא זכיתי לסבא וסבתא שהיו בחו"ל, לראות אותם הרבה מלבד פעמים בודדות, אבל היה פה סבא וסבתא שנתנו לי חיים, שגדלתי אצלהם, ישנתי אצלהם, אכלתי אצלהם, חיים שלמים, שלא יחסיר ממני שום דבר בחיים. אז גם כל השיעורי תורה מוקדשים תמיד, ונשמעת הסבא וסבתא שלי, סבי בן חנה ותילו בת רחל, ויש עוד שני אנשים שחלק גדול מהחיים שלי היו משמעותי, שאהבתי אהבה מטורפת, והם כבר אינם. אחד הוא אחד שהיה כמו אבא בשבילי, אבא לכל דבר.
וכל הארגון הזה הוא גם בעזרת השם השיעורים לעילוי נשמתו, לובה לוי בן גליה גיבית, ואח שלא ימצא איתנו פה, אחיין שלי, שנפטר מדום לב בגיל צעיר, שהיה עוזר לי בכל השיעורים בארץ ובחול, מלווה אותי, היה נמצא איתנו עם אלירן, עם שלומי, באומן כל שנה, היה עושה הכל שנגיע והכל יהיה מוכן, אורן ארן בן אנג'ליקה, שהוא אח בשבילי, חבר היה בשבילי, איש שאהב אותי, ומי שיודע, מתוך הילדים שהזכרתי, אמרתי, בנות, יש ילדה אחת, שהיא ילדה שמגיל קטן, עוד לפני הילדים שנולדו לי, נכנסה אליי הביתה. והיה לה אח אחד יחיד, זה היה הוא. אז היא לא כמו, היא הילדה שלי. והוא היה בשבילי לא כמו אלא הבן שלי. ולפעמים אני אומר, הלוואי שהייתי זוכה גם לגדל אותו. אם הייתי זוכה לגדל אותו, יכול להיות שהוא לא היה מסיים איך שהוא סיים את החיים שלו. אבל הוא לא כבר איתנו כאן, אז אני ככה גם לא רוצה להודות על תקופה גדולה וארוכה שהוא היה תומך בי ובשיעורים שלי. אז רגע לפני שאני אודה למי שהכי מגיע לו בעולם ואני אסיים, אני רוצה להודות לכל מי שהקים את הארגון הזה, והוא חלק מהארגון הקדוש הזה, לנשיא של הארגון, לעוזרים, כמו שאמרתי, אני לא רוצה להגיד שם כדי שלא אשכח ומישהו ייפגע, למשמשים שלי, לצלמים שלי, לאורחים, לאנשי המדיה, המענה הטלפוני, למזכירות, למזכירה, לגרפיקה, לכל אנשי הצוות הזה שהיו כאן עדיין ויהיו כבר 9 שנים. אני רוצה להודות לכולם שיש להם חלק בדבר הזה שנקרא אמונתך בלילות. ולכם, שאתם המשפחה שלי, שאתם כל אחד ואחד שיושב כאן עם אנשים שאני אוהב, פגשתי במהלך החיים שלי, שחברו אליי, עזרו לי, תמכו בי, אלה שהם כאן איתי ביום יום, שמדברים איתי, מתקשרים אליי, שואלים אותי, מה אתה צריך, מה חסר, שאכפת להם ממני, שבלעדיכם, אלה שנמצאים כאן או בבית, שלא באשמתי, כי לא הייתי אחראי על מי יהיה ומי לא, אני מודה לכל אחד ואחד שתומך בי ובארגון הזה, שתורם לי ולארגון הזה, שמחזיק בי במשפחה שלי ובארגון הזה, שמסייע בידי, שמזמין את השיעורים שלי, שהם בעצם מחיים את הנפש של העם שלנו. אני מודה לכם, כי בלעדיכם אני לא הייתי כאן. הארגון הזה לא היה כאן. אני מודה לאלה שמלווים אותי יום יום, עובדים איתי, לומדים איתי, מטפלים בי, דואגים לי, מחזיקים במשפחה שלי, בילדים שלי. אני תמיד אומר לילדים שלי, אם יש לכם משהו, זה לא בזכותי. זה בזכות אנשים שדואגים שיהיה לכם. אספר לכם משהו אישי. הרבה זמן לא קניתי לילדים שלי בגדים. אני לא קונה לעצמי. ברוך השם שאני לא צריך, יש לי אותם בגדים כבר שנים. זה בגדים שהייתי איתם גם בבר מצווה של הילדים שלי. בשני הבר מצוות. אבל אחרי הרבה זמן שלא קניתי לילדים בגדים, מי שמכיר אותי, אני חי בניסים. ואני לא מתבייש להגיד. אני רק רואה בחיות שלי היום כמה הקדוש ברוך הוא גדול וענק. ושבוע שעבר קיבצתי איזה סכום מסוים שאמרתי, הנה, שם נתן לי וזה לבגדים לילדים שלי. ואתמול שלחתי לראות עם הילדים שלי בגדים, תבינו באיזה רמה של אבא את זה לא, אבא זה יקר, אבא זה לא, שכנעו אותי, אל תקנה. הם לא רצו אפילו שנקנה. אבא לא, אמרתי לא, היום אני קונה לכם. והם באמת, השם הדין, הם פה, אבא לא, אני אומר, אבל יש, אני אומר להם, יש לי לתת לכם, ושיש לי, ואין לי אני אתן לכם, אבל יש לי. ואבא לא, ואבא לא, והייתה לי הרגשה כל כך טובה, הם כל כך שמחו, ואני שמחתי. לפעמים אני רואה אנשים שקונים כל יום בגדים ואין להם טיפת שמחה. אנשים שיש להם ארונות מפוצצים ואין להם שמחה. הילדים האלה לא חסר להם כלום, בן פורת יוסף. ואתמול כשקניתי להם, פשוט אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, תודה שאתה שולח לי שליחים טובים שדואגים שאת הילדים שלי לא יחסר כלום בחיים. ועל זה אני מודה לכם, שלילדים שלי לא חסר כלום. אני מודה לאלה שמעריכים אותי, אני לא יודע למה, אבל מודה להם, לאלה שאוהבים אותי, לאלה שמכבדים אותי, שנאמנים לי, לאלה שאיתי תמיד, לאלה שבעצם בלעדיהם לא הייתי כאן, יושב פה מולכם ו... באמת אני מודה לכם. לכל אחד ואחד שקיים בעולם הזה, בארגון הזה,
שיש לו חלק, אני מודה לכם, ורוצה להגיד לכם שבזכותכם, בזכות אנשים כמוכם, אנחנו ביחד מצילים חיים של אנשים רבים. ביחד אנחנו מלמדים אנשים דרכי חיים. ביחד אנחנו מונעים הפלות יום יום. ביחד מחזירים בתשובה, אני מקבל מחמאות ש... אם אני בא לשיעור שלך, אז אני חוזר בתשובה, אז אני מעדיף לא לבוא. וזה מחמאה בשבילי. ביחד אנחנו מצילים נוער בסיכון. ביחד מונעים מילדים ליפול לכל מיני מחלות של זנות, אלכוהול, סמים ועוד. ביחד מונעים התאבדויות יום יום. ביחד שולחים ילדים לבתי ספר נורמליים של תורה, מצוות ומעשים טובים. ביחד עושים חסד. ביחד יום יום מגדילים תורה ומאדירים. ביחד מלמדים תכנים חינוכיים, ערכיים ומוסריים. ביחד אנחנו משנים, או לפחות מנסים, בלי פחד, לעשות שינוי עם כל מה שקורה בדור שלנו העגום. כי אנחנו ביחד, לא אני, אתם הכוח שלי, ביחד לדבר את מה שכמעט איש לא מעז לדבר. ביחד אנחנו עושים, וביחד אנחנו נצליח עוד לעשות בחיים. אני רוצה לשמח אתכם, לכל אלה ששותפים בארגון הזה, שבחודש האחרון הגענו לשיא צפיות, בכל 9 שנים כמעט ביוטיוב, ולשיא כמויות של אנשים. לא היה שיעור כמעט שלא היו בו מאות ומאות על מאות של אנשים. אתמול בנהריה מאות, ויום כל יום מאות של אנשים, בשיעורים כפולים ומשולשים, מאות, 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 בן פורת יוסף. ובאמת תודה לכם. אבל הכי ביחד, אני ואנחנו כאחד, אני רוצה להודות למי שאותו אנחנו משרתים. והוא אחרון, אחרון, חביב. אבל הוא העיקר שבעיקרים. האחד והיחיד. וזה המקום להודות לו, למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלמדתי בחיים יותר מהכל. בדור בוגדני של כפויי טובה. דור אכזרי שקרי, מלא מלשינים ואנשים רעים, חסרי בושה, חסרי נאמנות ולב, חסרי הכרת הטוב וכבוד, ששוכחים מהר מאוד, מאוד מהר, מה עשית למענם וכמה השקעת בשבילם וכמה מסרת נפש עליהם. אני רוצה להגיד לכם שלמדתי יותר מהכל בחיים שלי, שאין לנו על מי להישען. רק על אבא שבשמיים. ושאני אומר, אין על מי להישען, אני מתכוון לזה שכולי חייב את החיים שלי לריבונו של עולם, שברגעים הכי קשים שלי, עברתי הרבה, ואני עדיין מדי פעם עובר. ובימים הכי כואבים שלי, והיו לא מעט כאלה. היה אחד ששמע אותי תמיד. וזה היה אבא של כולנו. אבא של כולם. אני מאחל לעצמי שכל חיי יזכה את הרבים. וישרת נאמנה את מי שנתן לי חיים. ועתיד לקחת מני את החיים. אני מאחל לעצמי לעשות נחת רוח ליוצרנו. ולעשות רצון בורנו, מעתה ועד עולם אמן ואמן. אחים ואחיות, אלה שלא כאן, אלה שבבית צופים בשידור הזה, משלב התודות, אני רוצה להגיע לשלב האחרון. הזכרתי שעברתי ימים לא קלים. מי שקרוב אליי יודע. עברתי ימים קשים מאוד. מהרבה בחינות. בהרבה נושאים. אני אומר לכם פה בפעם הראשונה לאלה שאולי לא יודעים. אני הייתי בטוח שאני לא אצא מהמצב הזה שהייתי בו. אני הייתי בטוח שאני לא אקום מהמקום שאליו נפלתי. אני הייתי בטוח שאין סיכוי שאני אעבור את זה יום אחד וזה ישתנה לטובה.
בהרבה נושאים בחיים שלי. אני הייתי בטוח ש... זהו, עם זה אני אמור לחיות, וככה אמור לחיות, וזה מה יש עד שניפטר מן העולם. אבל עילת העילות וסיבת הסיבות ושליט על כל העולמות, הכל יכול השם יתברך. בסך הכל הוא רצה אותי יותר קרוב אליו. הוא רצה אותי, והוא ידע איך להשיג אותי. הוא ידע שאם יהיה לי קשה, או כואב, הוא ידע שאני אפנה אליו, וכנראה משם הוא רצה להשיג אותי ולהביא אותי. וכשהזכרתי שאני מודה לקדוש ברוך הוא הכי הרבה, ואין על מי להישען רק עליו, וכמה ראיתי את הגדולה שלו, וכמה אני מאמין בו, מכיר אותו, שמי שרוצה לדעת מי זה השם ולברר עליו, בגאווה אני אומר שיבוא אליי, שישב איתי 20 דקות. אני חושב שגם 10 יספיקו. אבל שאני אומר ש... ואני אומר את זה בכאב, שמעט האנשים שאפשר לסמוך עליהם, יש עדיין אנשים שאני מאמין בהם, ואני סומך עליהם. אבל יש מעט, מאוד, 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 מאוד מעט כאלה. יש אחד שלא יחזב אותי אף פעם, זה הקדוש ברוך הוא. יש אחד שלעולם לא אמר לי לא. ואם אמר לי, גם הסביר לי למה זה אבא שבשמיים. ושאני אומר, לא יחזב אותי, אני רוצה להגיד לכם שאף פעם לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא למה. קיבלתי הכל באהבה, למרות שהיה לי קשה, היה לי כואב. אני רוצה להגיד לכם, לתת לכם עצה לחיים. מי שרוצה עצה ממני, לאחד שקצת עבר בחיים האלה, והזקן הזה הוא לא מנרלט, הוא לבן מהחיים. מה שהציל אותי זה התבודדות. מה שהציל אותי זה דיבור עם השם. מה שהציל אותי, רונן שאולוב, והציל את החיים שלי. ואני אומר לכם, ברמה שהציל את החיים שלי, אני אומר לכם, ברמה שהייתי עומד על המזח בים, ואומר לו, אני אוהב אותך. אני כבר לא יכול. אם אתה אוהב אותי, קח אותי. קח אותי. יהיה לי יותר קל. הייתי בוכה. ואני לא מתבייש להגיד לכם, שמתחנת הכוח באולגה, עד החוף של הים בווינגט, אין פיסה בחוף, בחופים האלה שלא הייתי בהם, שאני לא מכיר אותם בעל פה, איפה יש מזח ואיפה יש בריכה, ואפילו ג'יקוזי בלב הים. שבלילה הייתי טובל שם לבד, שם את האוטו בצוק, יורד ברגל עם פנס של הטלפון, כדי לדבר ולטבול ולבקש את השם שם. ואני רוצה להגיד לכם, הייתי בורח לקדוש ברוך הוא, ידעתי שרק הוא יעזור לי. בימים שעמדתי שם מול המים האלה, מול המזח, על המזח בחופים, ללא כוחות נפשיים, הייתי מקבל שם את הכוח לחיים. במצבים הכלכליים הכי קשים שלי שעברתי, בפגיעות הכי קשות מאנשים הכי קרובים אליי שחוויתי, באכזבות מהכי הכי הכי שאהבתי, שם השגתי מסקנות ותובנות לחיים. שם קיבלתי כוח לחיים והבנה אחת. ופה... באמת זה המקום שלכם להגיד לכם שאם יש משהו בחיים שזכיתי, שהכוח שלי שאליו התכוונתי שקיבלתי מהשם, זה הסימנים שהוא נתן לי, המתנות שהוא נתן לי. והוא נתן לי את זה בדמות בני אדם. הוא לא השאיר אותי לבד בעולם. הוא שלח אליי את החברים הכי טובים שלי, שגיליתי שהם החברים שלי, האמיתיים שלי. הוא שלח את האנשים שם שהיו בזמן הנכון בשבילי, במקום הנכון למעני. ואני רוצה להגיד לכם משהו, לא תמיד זה אנשים שציפיתי שהם יהיו שם. זה דווקא היו אנשים שפתאום אתה מגלה שבתקופה הזו מי באמת אוהב אותך, וזה לא תמיד אלה שקרובים אליך. אני רוצה להגיד לכם שבחיים גיליתי שקרובים עוזבים. אבל רחוקים וזרים, ואלה שאתה מכיר כמה ימים, חודשים או שנים, דווקא אלה מחבקים. לימד אותנו הבן איש חי, קרובים עזבו ורחוקים חיבקו. למדתי את זה על בשרי. ומה לעשות? כתבה הגמרא הקדושה שלנו כבר על אותם קרובים שנתת להם את החיים. ועשית, קנית, הקדשת,
שימחת, דאגת, שילמת, טיפחת, טיפלת, היית. לימדה אותנו הגמרא שאם תצפה לאכזבה, תצפה מהם בחיים. ככה כתוב, אויבי איש, אנשי ביתו. החיים לימדו אותי שזה נכון, לצערי, לרוב. אבל הם גם לימדו אותי להישאר מי שאני, מה שאני. שאם יש כאלה, לא להפוך להיות כמוהם לעולם. כי אם נהיה כזה העולם, אני לא אמור להיות כאלה בין כולם. אמרה המשנה, עשה לך רב וקנה לך חבר. עשה לך רב וקנה לך חבר, מדובר על אחד שיכול להיות שניהם ביחד. אני רוצה לומר לכם, אני מאחל לכם, שיהיה לכם אחד כזה בחיים. כמו כאלה רבים שיש פה סביבי. שאחד כזה שווה רבים שאומרים לכם אוהב אותך ואחי. צוחקים אליך ואחר כך דוקרים אותך. משתמשים בך ואחר כך זורקים אותך. תאמינו לי, חבר אחד טוב שווה מיליונים. חבר אחד עם עצה טובה שווה רבים, שקרנים ומזויפים. לכן אם יש לכם חבר דואג, אוהב, חבר תומך, אם יש לכם רב שאוהב, דואג ותומך, אבא שאוהב, דואג ותומך, אם יש לכם חבר שיש לכם איתו שיחת חברים פתוחה, אם יש לכם את זה, תדעו לכם שאתם ברי מזל, שהקדוש ברוך הוא אוהב אתכם. כי אדם שאין לו חבר, אין לו שמחה בחיים. אדם שאין לו חבר, שיבדוק כמה הוא רחוק מאלוקים. ואני זכיתי לחברים טובים. אני רוצה להגיד לכם שחבר טוב שווה כל סכום שבעולם, ואלפי חברים מזויפים. ואני זכיתי לזה, תודה לאל, שמבחינתי זה לא מובן, וזה הנס, וזה מתנת אלוהים שקיבלתי בחיים. כי לצערי בעולם השקר הזה, אנשים אוהבים את הקשה להשגה. אם אתה קשה להשגה, ירדפו אחריך. אם אתה רחוק, ירצו להתקרב אליך. אבל אם הם השיגו אותך, או שהיית קל להשגה, הם יזלזלו בך. אבל אני רוצה להגיד לכם כן דווקא ביום הזה. דווקא ביום השמח הזה, שהגעתי ליום הזה, עם תובנות. להגיד לכם שמי שלא מעריך אתכם, תשחררו אותו מהחיים שלכם. מי שלא מכבד אתכם, אל תחפשו כבוד, אבל כבוד מינימלי. תשחררו אותו מהחיים שלכם. את זה למדתי מאברהם אבינו. לאן שתלך, אני אלך הפוך. רק תלך. אולי שם תלמד. בדרך כלל שאתה הולך הפוך הם לומדים. כי בחיים מעריכים רק כשמאבדים. בחיים למדתי על בשרי, על אלה שעמדו מולי, עשו מולי, היו מולי, או אלה שאני הייתי לאדם. למדתי בחיים דבר אחד, שכל מה שתעשה בחיים יחזור אליך ובגדול. החיים זה כמו מראה. מה שתראה לה, היא תראה לך בחזרה. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. וכמו שאני אומר שנים, הקדוש ברוך הוא לא פרייר שלנו. הוא מחכה לכל אחד בפינות של החיים. ולכל אחד יש את השעה, את הרגע, את היום, שהקדוש ברוך הוא מחכה לו בפינה, להחזיר לו בחזרה על כל מה שהוא נתן ועשה. בין טוב ובין רע. אני רוצה להציג לכם עצה שהצעתי פה לאנשים מסוימים שהם חברים טובים איתי. תמיד תהיו שם בשביל אחרים, במיוחד בעצב שלהם. תעזרו להם, תרימו אותם, אבל אל תצפו שבעצב שלכם הם יהיו שם בשבילכם איתכם. אל תצפו מאנשים. על אחת כמה וכמה בשמחה שלכם, או בשמחה שלהם, תהיו שם ראשונים בשבילהם, תעזרו להם, תיתנו להם, תשמחו אותם. אבל אל תהיו בטוחים שאתם תגיעו לרגע של שמחה שלכם, שהם יהיו שם בשבילכם. אל תצפו לזה. תצפו מעצמכם להיות בצער ובשמחה של האחרים, רק אל תצפו מאחרים להיות בשלכם. כי אם תצפו, אתם תתאכזבו. אני רוצה להגיד לכם שהחיים מאכזבים. אבל יש להם גם קצת שמח בחיים. שעל כל אחד שהולך במישהו יותר טוב, על כל אחד שמאכזב באחד שמפתיע הרבה יותר. ואני רוצה להגיד לכם שאם נהיה מוכנים לאכזבות, פחות נכאב בחיים. אני לא הייתי מוכן לזה. אותי לא הכינו. תהיו מוכנים. כי העולם הולך ונהיה פחות ערכי מוסרי,
פחות נאמן, פחות, ועם כל שהולכים להיות פחות, יהיו פחות אנשים טובים, לצערי. אחים שלי היקרים, מי שרוצה להיות בריא בגוף, בנפש, בנשמה שלו, ולחיות חיים עם נפש בריאה, לדאוג לעצמו, ידאג לבריאות שלו. ואם אתה רוצה לדאוג לבריאות שלך, אף פעם אל תחכה לתודה מאף אחד. ויותר מזה, תצפה לסתירה חזקה, חזקה מאוד על הטובה שעשית. ותזכור שהיא תהיה חזקה ותצלצל, היא תהיה מצלצלת. והיא תצלצל. רק עצה שלי בפעם הבאה שתצלצל, אל תענה לה. החיים לימדו אותי שצריך לסלוח לכולם. צריך להעביר, צריך למחול, אבל צריך לזכור, תמיד תהיה מוכן שוב לקבל מכה ממי שכבר נתן לך אותה. אתם יודעים למה? לא כי אסור למחול ולסלוח. צריך להיות מוכן להיפגע פחות בפעם הבאה. תמיד תהיו מוכנים, כי המגננה הכי טובה, הכי טובה בחיים, היא להיות מוכנים להיפגע ממי שאוהבים. עצה קטנה ממני לכולם פה, עצה לחיים ממני, אל תדחף לעולם למקום שאתה לא רצוי להיות בו, או לא רוצים אותך שם. אף פעם אל תלך בכוח. לא הזמינו, ברוך השם. אל תיפגע, זה לא המקום שלך. לא רוצים שתהיה, אל תיפגע, זה לא המקום שלך. ההפך, תגלה שהם לא רוצים אותך. שהם ירצו אותך, לא תהיה שם. תלמדו, אף פעם אל תלכו להיות בכוח, אף פעם אל תהיו בכוח, אף פעם אל תעשו בכוח. אף פעם. אני כל החיים שלי בתור חילוני, שכולם היו הולכים לנשים, או מקומות שיש שם נשים, או בית נשים, או מקום של נשים ש... אף פעם לא הלכתי, גם בתור חילוני. למה? כי זה בכוח. אני צריך ללכת בכוח לאנשהו? אני צריך שמישהו יעשה לי טובה? אני עושה טובה שאני בא. גם בתור חילוני, חילוני גמור, שמי שיודע, שחקן כדורגל משה סולין, אתה יודע, שחקן כדורגל זה אחד שהעולם סובב סביבו, הימורים, נשים, ובחיים לא הלכתי להיות במשהו, בכוח, או לשלם עליו. אדם צריך לדעת, איפה שאתה לא רצוי, אל תדחף להיות שם. ויותר מזה, עצה ממני, אף פעם אל תיתנו עצה למי שלא שאל אותך, או ביקש לך עצה ממך. אף פעם. כי אתה תמיד רוצה לתת עצה מטוב לבך ולעשות טוב ובסוף אתה יוצא רע. אל תיתן. שאלו אותך, תשקול אם לתת. לא שאלו אותך, תהיה בטוח שאין לך מקום להגיד. אל תיתן עצה למי שלא שאל ממך. עוד משהו חיים בחיים שלמדתי, שאני רוצה כן לשתף אתכם. אנשים מנסים להיות אלוקים, תזכרו את זה. איך? הם מצלמים אותך, הם מקליטים אותך, ולצערי היום אפשר להגיד על אנשים, כל מעשיך ושיחותיך והקלטותיך בסמסונגים נשמרים ומוקלטים. לכן, אני אומר לכם אחרי 40 שנה בכדור, אני עוד לא למדתי את זה, היום אני לומד את זה, ביחד אתכם לומד את זה. שקול את המילים שלך ותעמוד מאחוריהם, כי אנשים רעים. ויום אחד הם יכולים להסתובב עליך, ואת כל מה שהקלדת, כתבת, רשמת, הקלטת, עוד יסתוב לך בחיים עליך. כי הכל היום מוקלט ומוסרט. אם אצלהם, בטח שאצל הקדוש ברוך הוא. אבל תיזהרו מזה. כל דבר בחיים תכתוב. כל דבר תרשום לך. כל דבר תעשה פנקס יומן, הכל תהיה שיהיה רשום. שלא תשכח. כלום. פנקס. כמו יהודלה. למה? כי הפנקס והכתיבה זה הזיכרון הכי טוב בעולם. ואם יש תמונה או מכתב או מקום שמזכיר לך עצב, תמחק, תשכח ואל תחזור לשם לעולם. אם תמונה אחת תזכיר לך משהו, אם מקום מסוים מזכיר לך משהו, שיר יזכיר לך משהו, סיטואציה תזכיר לך משהו וזה מכניס לך עצב, הזיכרון הזה, מחוק את זה. כי המחשבה יכולה להפיל בן אדם שלם. הזיכרון יכול לפגוע בבן אדם שלם. תבינו, כל מה שאני אומר לכם, העצות האלה, עשיתי על כל דבר שיעור. זה תמצית, כותרת, שאני רוצה
להעביר לכם אותה פה, לפני שיעור שלם שאני אעשה על זה. עוד דבר, הכנתי שיעור שנקרא דינה דמלכות הדינה. חוקים של המדינה. אז עצה שלי. בכביש, סע לאט. אל תהיה כמוני. למה? אחרי שנסעת מהר, לא תגיע יותר מהר. הייתי בנהיגה נכונה. אלה שטסים ואלה שנוסעים לאט מגיעים בהפרש של 4 דקות. והשחיקה והבלימה והבלי ועולה לך ביוקר יותר מהכנסות והשלילה שתשלם. במיוחד שהדלק עלה וכל לחיצה קטנה זה לחיצה ארוכה. אז תשלומים לשלם בזמן. עניין של רשויות, תוציא, תהיה מסודר, עזוב, שיקחו קצת, מאשר שתשלם הרבה. תהיה מסודר. שלא תעשה את החיים שלך קשים יותר ממה שהם כבר לא פשוטים גם ככה. אל תעשו יותר ממה שביקשו ממכם. אל תעשו יותר ממה שאתם יכולים. ואל תבטיחו לעשות כלום. ואם אתם כבר עושים, פשוט תעשו ותשתקו. אל תחפשו שיעריכו אתכם, ולא שיודו לכם. אבל שעשית, נתת, דאגת, היית, השקעת, ולא יעריכו אותך, אל תהיה שם. למה? תלמד אנשים שלא מעריכים, תלמד אותם לאבד. ובדרך כלל, כמו שאמרתי, שמאבדים, מעריכים. במיוחד שמגלים כמה זבל אנושי יש בחיים. אם ישאלו אותי, שאלה, פעם, מאיזה אנשים אני ממליץ להיזהר, אז אני הייתי אומר מרבנים. הם יותר מסוכנים מכולם בחיים, כי הם החורבן של ההרס הגדול של היהדות, והם אלה שהרסו להרבה אנשים את החיים. ואני אומר לכם, שאם יש משהו מסוכן ליהדות, וליהודים בחיים, לצערי, במקום הזה אני יושב ואומר, זה רבנים. תיזהרו מהם. תיזהרו מההתייפיפות שלהם, מהדיבור שלהם, כי זה מפיל הרבה אנשים בחיים. אם ישאלו אותי מאיזה מידה להיזהר שיש באנשים, אז הייתי אומר מי שחולה כבוד וגאווה, ובעיקר מאלה שהם כפויי טובה. אם יש מה שאני מבקש ממכם היום, תהיו בני אדם. תישארו בני אדם. כי כל אלה שסביבי פה, המחנה המשותף להם זה בני אדם לפני כיפה וזקן. לפני הכל מהכל בחיים זה לב. אחד המשניות האהובות עליי בפרקי אבות, זה אבות בטת. אקריא לכם אותה. אמר להם, צור ראו, איזו היא דרך ישרה שידבק בה האדם. רבי אליעזר אומר, עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב. רבי יוסי אומר, שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. רבי אלעזר אומר, לב טוב. אמר להם, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך מדבריכם, שבכלל דבריו דבריכם. כל מה שנאמר כאן אמת ונכון. אבל אם יש משהו שמסכם הכל, זה לב טוב. אני רוצה להגיד לכם שבארגון הזה, מה שמחבר בין כולנו, התורמים, המאזינים, המפיצים, התומכים, המזמיני שיעורים, זה המשנה הזו. אם יש פה אחד שאין לו את אחד מהם, הוא לא נמצא כאן. ולרובנו, לרובכם פה יש את כל החמישה שמסתכמת בלב טוב. קהל קדוש. שני ספרים חדשים עומדים לצאת לעולם שקשורים אליי. אני אומר קשורים אליי כי הראשון ומה שרבי אברהם סבת האהוב שלי, מי שאיתי כבר כמעט מתחילת דרכי 8 שנים, עמל על הספר הזה מעל שנה,
זה ספר עבה מאוד, מעל 200 עמודים, שבו הוא רשם את כל הדרשות שלי על כיבוד הורים. כל דרשותיי על כיבוד הורים. אפילו דרשות מאנשים שהייתי אצלהם. בבית, בהשכרה, לילוי נשמת, שדיברתי על כיבוד הורים. רשומים שם מאיפה גם היה השיעור. עם הקדמות ופירושים. ושיעורים שלמים שנכתבו במילים. בספר אחד שכולו יהיה כיבוד הורים מהדרשות שלנו. הספר השני, שכבר 14 שנה אני יושב עליו, זה ספר שאני כותב אותו יום יום. זה ספר שאני כל לילה לא נרדם, למי שמכיר אותי, בלי שאני כותב את מה שעברתי ביום. אני לא מצליח להירדם בלי קשר, יש לי בעיות של עד שאני נרדם, ושאני נרדם אני אחרי שעה, שעתיים כבר קם. ברוך השם. אבל אני לא נרדם עד שאני לא מעלה על הכתב את כל היום שלי, יום יום ביומו, תובנות מהחיים שלי, מסקנות, חידושים, ועוד מיני רבים. זה ספר שנשבעתי לעצמי, שאני לא אוציא אותו עד שיגיע לגיל 40. אם מגיע. והגעתי. והיום בעזרת השם, רגע לפני השיעור, שלחתי את כל המלל לבחורה הצדקת שאמורה לקחת את זה ולהפוך את זה לספר. ויש שם המון חומר. אם אתם רוצים לשמוע על קצה המזלג בשתי דקות מה רשום שם, אז יש לי פה ארבעה דברים, חמישה, שרשמתי בספר הזה. לדוגמה, תובנות מהחיים. שיהיה לך רע, רק תזכור, מעט אנשים שידעו מזה. ומעט יהיו אלה שבאמת ידאגו לזה, שיהיה לך טוב. אבל שיהיה לך טוב, כמעט כולם ידעו שטוב לך. אבל לא תמיד רובם ישמחו בשבילך ואיתך. עוד דבר שרשמתי. רוב אלה שעזרת להם ישכחו. אבל אלה שעזרו לך, אל תשכח אותם לעולם. לדעת שנכשלת, זה חשוב להצלחה שלך. אבל להראות שנכשלת, ירחיק אותך מההצלחה שלך. וגם ירחיק אנשים ממך. כי אנשים אוהבים רק אנשים מצליחים. אין יותר מה להגיד, זה הסוף, כן? דבר שאני רוצה עוד ככה מהספר, לפני שאתה סוגר, תמיד תסכם כמה. אם יגידו לך מה שתרצה, עזוב, יהיה בסדר, נדבר אחרי זה. לא, אין דבר כזה. עזוב, עזוב, אחרי זה נדבר. לא! עזוב, נסתדר. לא! למה? כי זה אף פעם לא נגמר במה שתרצה, ותמיד זה נגמר שלא תדברו יותר. ספר שלם דברים כאלה שכתבתי. עוד דבר, תמיד תזכור לרחם זו חובה. אבל אל תשכח ותדע שאנחנו לא יותר רחמנים מהקדוש ברוך הוא. אם אתה אדם טוב, ויש שלא אוהבים אותך, תזכור לעצמך. אני אומר את זה לעצמי. לא שאני אדם טוב. אני אומר לעצמי. מי שלא אוהב אותי, או שהוא מקנה בי, או שהוא לא מכיר אותי. תודה, אבישי. אף פעם אל תראה חולשה, אבל גם אף פעם אל תתבייש להראות את הרגשות שבך. קהל קדוש, סיימתי. תודה רבה. אני רק רוצה לבקש מכם דבר אחד לפני שהולכים. רבי יצחק, רק דבר אחד רוצה לבקש מכם. אם אתם באמת אוהבים אותי ואתם אוהבים אותי, אני אוהב אתכם. לא סתם אתם פה. וכמו שאני אומר, גם יש כאלה שאוהבים אותי והם לא פה. ואני אוהב אותם והם לא פה לצערי. אבל כף זכות עליהם, ודאי לי שיש סיבה שהם לא כאן.
למרות שגם אם הבאים אין מקום כאן, כן? לא נעים שיעמדו כמו אחרים, אבל בסדר. דבר אחד אני מבקש ממכם. תעשו הכל מהכל בשבילי. בשביל העם שלנו. בשביל הארגון הזה. שהמפעל חיים הזה, הדבר העצום הזה לא ייגמר לעולם. כל אחד במה שיכול. בכוח שהוא יכול. בתמיכה שהוא יכול. בכוחות שלו. שאת המנגינה הזו של התורה שלנו, של הארגון שלנו, בדרך הייחודית שלנו, שאת המנגינה הזו לא נפסיק לעולם. כן. בארגון אצלנו אמונתך בלילות, רבי אברהם רק בוותק טיפה יותר גדול ממני, בערך כתשע שנים, אנחנו, אם אני לא טועה, כמעט שמונה פלוס ביחד. אנחנו מההתחלה ביחד, קריחה לי, רבי יצחק. אני רוצה, בירכתי אתכם בחוץ בחיבוק, איחלתי לכם בריאות ואריכות ימים. ואני רוצה בבקשה, כנגד, עד 120 שהשם יזכה אותי, להיות צמודים אליכם. אם לא אתם, שכולם ידעו, אני לא מתבייש. אמרתי ואני אומר את זה בכל מקום. מי שפוגשים אותי, מכירים אותי. אם לא רב רונן, היום הייתי יכול להיות בלי משפחה. בזכות השם יתברך, שלח לי איזה דקה, עוד שהיינו צעירים, פרק קטן שראיתי ביוטיוב, מאותו תקופה השתניתי, תודה להשם יתברך והשתניתי לטובה. היום שומר את המשפחה, המשפחה אוהבת אותי, בזכותכם אני נושא את הטלית שנדרתי נדר מיזם שאנחנו מכירים. אני אוהב אתכם, מאחל לכם בריאות איתנה, שנזכה להרבות שיעורים, אמן. תודה רבי רונן, תודה לכם. תודה לכם, תודה רבה רבה לכולכם. אני אוהב אתכם, היה לי להעביר את השיעור הזה תענוג. גם להודות, גם להתוודות, גם מסקנות, גם תובנות, גם בקשות, וגם הכל ביחד. אז מפה נצא לאכול, השתבח שם הולד. אני אומר את זה, תאמינו לי, קחו מהשיעור הזה דבר אחד. תישארו כאלה טובים עם לב טוב. תישארו להיות בני אדם. זה לפני הכל בעולם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לו אב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה, זה המתן הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת, תמיד רצית שהיא...